רבותיי רבותיי, שלום וברכה, היום יום חמישי ב' לחול המועד פסח תשפ"ד, 25 לאפריל 2024. לפני 18 יום, ב-7 באפריל, העליתי סרטון עם המלצה להתחיל להתנתק מהעתינים האמריקאים ולחפש חבר אחר שיש בו פחות אנטישמיות, שהוא יותר איתנו, לא כופה עלינו כל מיני עניינים שקשורים לניהול מדיניות במזרח התיכון, וחבר שפחות ינהל לנו את החיים פה בישראל, והמלצתי להתחיל לפתוח איזשהו דו-שיח עם סין. היו בין המאזינים מי שאהב את זה יותר, היו מי שאהב את זה פחות, הכל טוב. כתב לי חבר, יעקב מאור, איש חשוב מאוד, שעבד איזושהי תקופה בלשכת ראש הממשלה, ויודע משהו בענייני מדיניות, והוא כותב לי כך, ברשותו אני מבין לכם את מה שהוא כתב לי. הוא כותב לי כך, שלום מוטי, נהניתי לראות את הסרטון שלך על החלפת מעצמה תומכת סין במקום ארצות הברית. הפעם כיוונת לדעת גדולים. הנה סיפור ששמעתי, כך כותב יעקב, שמעתי באוזניים מפי בן ציון נתניהו, אביו של ראש הממשלה, בפגישה בביתו, בשנת 1997 או 98. זאת אומרת, לפני 25 שנה בערך. במה הוא מספר? בשנת 1940 חיבר סטודנט ירושלמי צעיר ואלמוני מאמר פובליציסטי שבו העלה את הרעיון לזנוח את חסות האימפריה הבריטית ולעבור להישען על ארצות הברית. המאמר פורסם בעיתון הירדן של התנועה הרוויזיוניסטית. הרקע זה הספר הלבן של בריטניה, שהטילה מגבלות על הגירה לארץ מאירופה, ואל תשכחו כבר, אנחנו מדברים במלחמת העולם השנייה, רצח יהודים מתנהל באופן נורא ואיום, עוד לפני הפתרון הסופי שהוחלט עליו יותר מאוחר, אבל עדיין כבר מדובר בעשרות אלפי, אם לא מאות אלפי יהודים, שכבר איבדו את חייהם, גם באמצעות שריפתם בתוך בתי כנסת, כפי שקרה בפולין, בפלישה הגרמנית לתוך פולניה שהתחילה בספטמבר 39. אז כבר אז בריטניה שהטילה פה סגר על חופי הארץ ומנעה בריחת יהודים לארץ ישראל והצלה של מי יודע כמה מיליונים, אז כן, אז כבר עלו רעיונות להחליף את התמיכה הבריטית בתמיכה האמריקאית. ממשיך וכותב יעקב מאור. העיתון שבו פורסם אותו מאמר של אותו, כן, פובליציסט צעיר, הגיע גם לידי זאב ז'בוטינסקי, שישב אז בגלות בלונדון. הוא קרא את המאמר והופתע מהחשיבה המדינית שמאחוריו. במיוחד לאור העובדה שגם ז'בוטינסקי עצמו חשב על הרעיון הזה באותם ימים, אך לא שיתף בזה איש. הרעיון טרם הפשיל סופית במוחו, והוא נוכח שהמאמר ממשיך את רעיונו ואף מקדים אותו. שואל ז'בוטינסקי, מי זה הבן ציון הזה שכתב את המאמר? אז עונים לו, בנו של נתן מיליקובסקי, הנואם הידוע. אומר ז'בוטינסקי, הביאו אותו אליי ללונדון, אני רוצה לשחח איתו. ארגנו לבן ציון נתניהו, כן, מיליקובסקי, נתניהו, נסיעה ללונדון הלוך ושוב, כדי לפגוש את ז'בוטינסקי בלונדון. הוא הפליא ללונדון, שם פגש את ז'בוטינסקי לראשונה בחייו. הוא וז'בוטינסקי שוחחו שעות רבות על הרעיון להחלפת המשענת המדינית והיבטים שונים שלו. בבוקר אמר ז'בוטינסקי לבן ציון נתניהו, אל תחזור לירושלים, אני מעדיף שתפליג לאמריקה, ושם תכשיר את הקרקע ואת הלבבות לרעיון הזה, כי רוצים לגייס את אמריקה. אם אני אציג את הרעיון הזה, תקום התנגדות שעלולה לפגוע בהגשמתו. מוטב שלא ידעו שגם אני בעניין הזה. אבל אחרי שישתרש בלבבות, אני אגיע לאמריקה בעוד שנתיים שלוש כדי להטמיעו ברבים. ז'בוטינסקי נתן לבן ציון נתניהו מכתב לקבוצת ברגסון שיעזרו לו לקדם את הנושא. פיטר ברגסון הוא הלל קוק הידוע, אחיינו של רעיה קוק, כן, הרב קוק, ובוגר ישיבת מרכז הרב, שנשלח שנה לפני כן לארצות הברית על ידי ז'בוטינסקי כדי לעמוד בראש משלחת האצ"ל באמריקה. בניו יורק הוא הקים את ועד החירום להצעת יהודי אירופה, כן? The Emergency Committee to Save the Jews of Europe. יחד עם חבריו, ארי ז'בוטינסקי, שמואל מרלין, אריה בן אליעזר ואחרים, בן ציון נתניהו חבר עליהם. כאן במאמר מוסגר,
מוסיף יעקב מאור, בשלב זה של הסיפור, הופיע פתאום בביתו של בן ציון נתניהו, חבר כנסת דוב שילנסקי, מכונה בקי, והתיישב לצידי, לצידו של יעקב, והקשיב להמשך הסיפור. ממשיך הסיפור. בן ציון נתניהו אכן הפליג לניו יורק, והחל לעבוד שם על הנושא של לגייס את אמריקה שתתמוך במפעל הציוני במקום בריטניה. כעבור חודשים ספורים, כאשר היה בסדרת הרצאות ופגישות בפילדלפיה, הודיעו לו שזאב ז'בוטינסקי הגיע לאמריקה. הוא הופתע בגלל שז'בוטינסקי אמר לו בלונדון שהוא יבוא לטפח את השתיל אחרי שנתיים שלוש. בן ציון נתניהו סיפר לי, זאת אומרת ליעקב מאור, שהוא נסע מיד לניו יורק כדי לפגוש את ז'בוטינסקי. נתניהו האב, בן ציון, וז'בוטינסקי נפגשו ודנו בנושא וקיבלו החלטות חדשות. זו הייתה פגישתו השנייה והאחרונה של בן ציון נתניהו עם זאב ז'בוטינסקי, כי למחרת חזר בן ציון לפילדלפיה, וז'בוטינסקי נשאר בניו יורק כשבוע וחצי. בסוף השבוע וחצי הוא נסע לבקר חניכים במחנה ביתר בערי הקאטסקילס בניו יורק, ואותה שבת הוא קיבל שם התקף לב ונפטר. עד כאן הסיפור שיעקב מאור שמע באוזניו מבן ציון נתניהו. גם בקי, זאת אומרת יעקב שילנסקי, שמע את הסיפה. כעבור זמן אמר לי, זאת אומרת ליעקב מאור, אורי אליצור, שהיה העורך של היומן במקור ראשון, ששמע את שילנסקי גוער בראש הממשלה בנימין נתניהו על שהוא מתפאר שאביו היה מזכיר של ז'בוטינסקי, למרות שאין לזה כיסוי. כאשר ביבי תמה, אמר לו בקי שישאר את אביו, והוא ישאל אותי, זאת אומרת את יעקב מאור, שישבתי אז שני חדרים בלשכתו. כך מספר יעקב מאור על הנושא הזה של החלפת המדינה או המעצמה שעליה המפעל הציוני נשען. זה היה לפני קום המדינה, זה קרה ב-67 אחרי שדגול הצרפתי החרים את ישראל ועצר את הנשק לישראל אחרי מלחמת ששת הימים, ואז עברנו יותר לנושא האמריקאי, ואולי באמת הגיע הזמן שוב לחשוב על הנושא הזה בגלל השינויים הפנימיים שקורים בארצות הברית, בגלל ההידרדרות של ארצות הברית בכל המדדים הבינלאומיים, ובגלל האנטישמיות שיש שם וההשתלטות הגוברת והולכת של הכסף הקטרי והפוליטיקה הפרוגרסיבית בארצות הברית, שכולם ביחד רואים את ישראל כמדינה בעייתית יותר ויותר. נכון שהרפובליקאים עדיין לא חלק מהדבר הזה, אבל אין לישראל שום דרך להבטיח שהרפובליקאים לעולם יישארו בשלטון בארצות הברית. ולכן, היות שארצות הברית צריך להתרגל לעובדה שהיא כבר לא איתנו בלב הנפש כפי שהייתה עד היום, אין ברירה למדינת ישראל אלא לטור אחרי מעצמה אחרת שתהיה הרבה יותר סימפטית לישראל, שם שאין בה אנטישמיות, למשל סין, שחיה על אינטרסים ופחות על אידיאולוגיה, כי אידיאולוגיה עלולה להשתנות, ובהחלט, אני לא אומר לגמרי ליפול לתוך החק הסיני, אבל ישראל צריכה לדעת לעשות מה שעשתה סעודיה, בכך שהיא יודעת לג'נגל בין ארצות הברית לסין, וכך היא משיגה את הטוב משני הצדדים, ועל זה נדבר בהמשך. תודה רבה, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לססון.